אז אני אספר לכם עכשיו סיפור, חברים יקרים ואהובים, תחזיקו טוב, הסיפור הזה חיזק אותי מאוד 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 מאוד. היה פעם איזה יהודי אחד שהיה כל שנה יוצא ליריד. ביריד הזה הוא היה קונה ב-30,000 שקל סחורה, שזה הייתה הפרנסה שלו כל השנה. הוא קונה ב-30,000, מוכר ב-90,000. שנה אחת, טק, שוכב בבית, לא יכול לזוז. מה עושים? אמר, יש לי שותפה, אשתי יקרה, נבקש ממך, תעשי טובה, לך למקומי ליריד. אמר, איך יריד, קשה לי, אמרת, יש לי בשבילך רעיון, אני אביא לך 10,000 רק לבזבוזים. אמרה לו, אני הולכת גם ברגל אם אתה צריך. תביא את הכסף ואני יודעת לדרך. הביא לה 40,000 שקל, 30,000 שקל לקניות של היריד, ו-10,000 שקל לבזבוזים. אז רק היא הגיעה לעיר, ישר עשתה הקפה ראשונה, איפה? בשדרת הכוכבים, נכנסה לבלנסיאגה, נכנסה קצת לדיור, באיזה סלין, נכנסה ככה איזה סיבוב על איזה רולקס, ראתה את העניינים, היא אומרת, איזה יופי, בשביל זה באתי לעולם. הנה, עכשיו הבנתי מה המטרה שלי בעולם. שופינג! הגיעה ליריד בשביל לקנות את הסחורה, היא אומרת למוכרת, תן לי ככה וככה, תן לי ככה חולצות, עניבות, תללים, תללם. היא באה לשלם את הכסף, אוי ואבוי, הכסף לא ברק בכיס שלה. צרחות, היא אומרת, בני הולך להרוג אותי. ופתאום שומעים מבחוץ יהודי שאומר, מצאתי 30,000 שקל. יואו, איזה יופי, תודה רבה. היא גם רואה שיש לו כיפה. יואו, איזה יופי, תביא את הכסף, זה שלי, באמת שנאבד לי. היא אומר לה, גברת, כל הכבוד, אני הולך לפי ההלכה. לפי ההלכה, הרי אלו שלו, זה שלי. כנראה לא הייתה גומי הירוקה, זה היה ככה. הרי אלו שלו. מורה ורבותיי, היא אומרת לו, איך יכול להיות הרי אלו שלו? מה זה הרי אלו שלו? דמך הזה שלי? בא לי שלח אותי לפה, דמה יקרה לי. אוי, אני מבין אותך, אני מוכן לתת לך מעשרות אם את רוצה, הכל טוב, אבל הרי אלו שלו, זה 30,000, זה לא בא ברגל, זה קשה מאוד. היא אומרת לו, אבל בבקשה עם לך. היא אומרת, מה? בוא נעשה שאלת רב. מה הרב יגיד? אנחנו עושים. הולכים לרב. אומר לרב, ברגע שיש ייאוש בעלים, זה הרי אלו שלו. אז היא אומרת לו, כבוד הרב, מה עושים? מה עושים? מה הרי אלו שלו? בעלי יהרוג אותי. הוא אומר, מה בעלך? מה אתה קשור לבעלך? היא אומרת, בעלי שלח אותי לקנות לו סחורה. אז הכסף לא של בעל, לא שלך, של בעלך. היא אומרת לו, כן. אז הוא אומר לה, תקשיב טוב, כל הכסף תעביר לה מהר. הוא אומר לו, הרב, למה? מה עם ייאוש? אמר לו הרב, היא אומנם יכולה להתייאש, אבל זה לא שלה, זה לא קשור אליה. אני צריך את הייאוש של בעל הבית. בעל הבית לא יודע שהכסף שלו נאבד. האישה הזאת, היא לא יכולה להתייאש, למה? כי זה לא שלה. זה לא שלה הכסף. בעלה הוא זה שצריך להתייאש. ולכן, אומר לה הרב, הכסף הזה שייך למי? לאישה שנאבד לה הכסף. לכי, תקני בכסף הזה את הסחורה של בעלך. אמר החפץ חיים, מורה ורבותיי, יסוד עצום. אח שלי היקר, אם אתה חושב להתייאש חס ושלום ממשהו בחיים שלך, תדע לך שזה כפירה בהשם אלוקי ישראל, כי אתה חושב שזה שלך. אין לך רשות להתייאש. זה של בורא עולם. אם בורא עולם רוצה להתייאש, הוא יכול להתייאש, כי זה שלו. הנשמה, אלוהי, נשמה שנתת בי, לא לי. אלוקים מעולם לא הביא לך נשמה, מתנה. הוא הפקיד בך נשמה. לכן, מורי ורבותיי, זה יסוד עצום. אומר רבי נחמן מברסלב, הוא לא אומר לך, אל תתייאש. הוא לא אומר לך, אל תעצור, תמשיך הלאה. הוא אומר לך, כל המושג הזה של ייאוש, זה טעות מיסודה, זה טעות אופטית. אין כזה דבר ייאוש. אין ייאוש בעולם.